אלי, שכבר היה בדרך לביתו בסופו של יום, לא היסס ולו לרגע כשקיבל דיווח שיש אינדיקציה על מבוקש בשכונה המזרחית בג'נין, והוזעק לקרב שהיה קרבו האחרון. באומץ לב יוצא דופן ובאותה תחושת שליחות אשר ליוותה אותו לאורך דרכו, הוביל אלי פעולה נועזת אל מול אויב נחוש שחוסל בסופו של קרב, אך גם הספיק למרבה הצער לפגוע באלי. את הבשורה על נפילתו של אלי קיבלתי עם הגעתי לשטח. לא אשכח את הטלטלה והצער שאחזו בי, את תחושת הריק והידיעה שלא רק אלי הלוחם והמפקד נפל, אלא בראש ובראשונה אלי החבר והאדם. באותם רגעים כאבתי את כאב נפילתו של חבר, אך יותר מזה, את האובדן שתחווה משפחתו. ההורים, בתיה ואבי הנפלאים, האחים, רמי וחיליק, האחות ענת, הרעיה ענת והבן רועי. רועי שנולד זמן לא רב לפני נפילתו של אלי, הפך אותו לאב גאה ומאושר שלא הפסיק לדבר בעיניים בורקות ובחיוך רחב בשבחי התינוק החדש שבבית. גדל מאז והיה לגבר, אשר מזכיר את אלי וגם הולך בדרכו בשירותו בימ"מ. השנים שחלפו מאז נפל אלי לא הכו את צער האובדן, את תחושת הפספוס, את השאלה מה היה אלי עושה היום, לאילו נתיבים היה פונה. אין לי ספק כי היה נשאר בליבת העשייה למען הכלל. תמיד בראש, מתווה דרך, מנהיג. את משפחתו שכל כך אהב היה בונה ביחד עם ענת לתפארת. עם החברים היה שומר על קשר קרוב, דלתו תמיד פתוחה לשאת את צה"ל לעודד, להיות שם כשצריך אותו בלי לשאול שאלות. אך הזמן מבחינת אלי קפא מלכת. אלי נשאר בן 29 ולנו נותרו ממנו תמונות, זיכרונות והרבה געגועים. יהי זכרו של אלי ברוך.